כן, שלום, אנחנו כאן במיינקראפט עם שחר שהוא המצלם שלנו ואני גל ששחק. זה הפרק הראשון שלנו, עונה ראשונה, והשגנו המון כסף, כמו שאתם רואים, וזה שלווה, ואין לנו כזה בית, השגנו רק מיטה, שזה מאוד באסה, וחפרנו פשוט חפרנו מאוד עמוק, ועכשיו העוזר שלי שחר שהוא מצלם, כמו שאמרתי, השיג לנו הרבה עט שנכין מזה די הרבה צ'סטים, ופשוט זה שווה. אוקיי, יש לנו וואו, כמה הוא השיג לנו. שחר, תודה שהשגת לנו. נראה לנו יש אוקיי, הוא השיג הרבה מאוד. אנחנו יכולים להכין הרבה צ'סטים. כמו שאתם רואים, לבנה, לא יודע איך השגנו, בהתחלה היינו עמומים ופשוט היינו עמומים לראות את זה ככה. בואו נשפר את צ'סט בסדר? צ'סט יותר גדול. נו, למה זה לא נפתח? רגע, בואו נשבור את הבלח הזאת. אוקיי, וואו. זו תיבה מאוד ענקית, תיבת ענקית, כמו שאתם רואים ממש. שים את הגולד שלנו, את כל העץ שלנו. ויש לנו שתי עצים, לא ראיתי. איזה סוג אחר. אז נראה לכם את המערה שחפרנו. אבל נראה לי שאנחנו נסיים איתה. כן, אבל לא מבינים את כמעט כלום. כל חושך בא. אז לא נורא, פשוט תתרגלו לחושך. פשוט ככה, אוי שיט, שכחתי פשוט. טוב, בוא פשוט נלמד פה אחד כזה. שכחתי בטעות למנות פיקקס בפרק הזה, זה נגמר לי. לא, אני לא רוצה מעץ. טוב, בינתיים נמשיך עם עץ. לא נורא. תדליק אור. מה? איך מדליקים אור? אי אפשר, צריך לפידים עכשיו. אוי, למה אני ככה? נראה לי אוי. אנחנו מחפשים אני ושחר כבר הרבה זמן די, לא הרבה זמן. זאת אומרת, זה העונה הראשונה בפרק הראשון הזה. פשוט לא השגנו כלום. כמו שאתם רואים, מצאנו. אוי. טוב, אז בינתיים בואו נמשיך קצת כך עד שזה יישבר. אוקיי, זה נשבר. טוב, תכף נגמר. תכף נסתיים הפרק. מתי שזה 5 תעצור, אוקיי. אז הקטע שאתם שומעים זה כאילו שחר שהוא פה מצלם. לא, זה לא אני, זה אמא של הילד. מי שבוכה כאילו זאת אחותי ומי שצועקת זאת אמא שלי. אל תדאגו, יעבור אולי עוד חצי שעה. כן, אבל לא יצלם את הסרטון שחר בחצי שעה. כן, צודק. איך קוראים לי דייגו? אבל עוד מעט נגמר.